היי לכולם, אני נועם אסלב, וזה יורו פריק. אז כמו שאתם רואים, אני לא נמצא בסביבה הטבעית שלי, אני נמצא בארצות הברית, בחדר מלון, אבל ממש בימים הקרובים עומדת להיות מוכרזת סוף סוף העיר המארחת של אירוויזיון 2019 בישראל, ובעצם מהרגע שישראל זכתה באירוויזיון, ביבי נתניהו אמר, לא רצו את ירושלים באירוויזיון, יקבלו את האירוויזיון בירושלים. מירי רגב, האירוויזיון חייב להיות בירושלים או שהוא לא יהיה בכלל. אפילו ראש העיר תל אביב אמר, האירוויזיון צריך להיות בירושלים. כולם רק דיברו על כמה האירוויזיון חייב להיות רק בירושלים. ואני החלטתי לספור עכשיו 7 סיבות למה האירוויזיון יכול להיות לא רק בירושלים. אז בואו נתחיל. סיבה מספר אחת למה האירוויזיון יכול להיות לא רק בירושלים זה כי הוא לא חייב להיות בעיר בירה. האירוויזיון למעשה התארח מלא פעמים בערים שאינם ערי בירה. רק לאחרונה הוא היה במלמו, לפני כן הוא היה באיסטנבול, הוא התארח בהרוגייט, בקאן, בברמינגהם, בדיסלדורף, במלא מלא ערים שהם לאו דווקא העיר הבירה של המדינה המארחת. זה פשוט לא חובה. סיבה מספר 2, בגלל השבת וחילול השבת. שבוע שעבר כשיאן אולסנד היה בישראל הוא אמר במפורש שלא ניתן לעשות עכשיו את האירוויזיון בלי לחלל שבת, בלי לעשות חזרה גנרלית ביום שישי בערב. זאת בעצם החזרה הגנרלית שעל פיה השופטים מנקדים את השירים, הם לא נותנים את הנקודות באותו זמן שהקהל נותן במוצאי שבת, אלא ערב לפני כן. בפעם הקודמת שהיה אירוויזיון בירושלים ב-1999, אז בעצם לא היה שופטים בכלל, הניקוד היה רק מהקהל, והיה אפשר להסתדר בלי לעשות חזרה גנרלית ביום שישי בערב, אבל עכשיו זה פשוט בלתי אפשרי. ולעשות חזרה ביום שישי בערב זה מאוד יפגע ברגשות התושבים של ירושלים, בין אם חרדים ובין אם לא, ולכן זה פשוט לא חייב להיות בירושלים. סיבה מספר 3, בגלל הקהילה הגאה. זה ידוע שהרבה מאוד מהחובבים של האירוויזיון הם מהקהילה הגאה, בדרך כלל גברים הומואים, ומה שקורה כל שנה זה שהם פשוט מגיעים מכל רחבי אירופה וממלאים את העיר, את כל החדרי בתי מלון, מלא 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 גברים הומואים שפשוט צובעים על העיר המארחת, והעיר המארחת צריכה להיות כזאת שיודעת להתמודד עם זה ולגרום להם להרגיש בבית. וירושלים היא, אני לא בטוח עד כמה היא יכולה לעשות את זה. בוא נגיד שכל שנה כשיש מצעד גאווה בירושלים הוא גורם להמון המון מתיחות ולבעיות ביטחוניות ודברים כאלה. היה רצח במצעד הגאווה בירושלים. בקיצור, אם אנחנו רוצים שהקהילה הגאה ושהאנשים שמגיעים לצפות באירוויזיון בישראל ירגישו שהעיר מחבקת אותם, זה לא חייב להיות בירושלים. סיבה מספר 4, כי ירושלים כבר עירכה את האירוויזיון פעמיים. בעצם כמעט כל המדינות שעירכו את האירוויזיון יותר מפעמיים עשו את זה ביותר מעיר אחת. היחידות שלא הן דנמרק, שעשתה את זה 3 פעמים בקופנהגן, ובפעם האחרונה שהם עשו את זה בקופנהגן זה עלה להם ביוקר, ולוקסמבורג, שהיא מדינה הרבה יותר קטנה מישראל, גם מבחינת השטח, גם מבחינת האוכלוסייה, אני לא חושב שיש להם בכלל עוד עיר שהם יכולים לעשות את זה בה, אבל כל שאר המדינות שעירכו את האירוויזיון יותר מפעמיים, תמיד עשו את זה בעוד ערים. פשוט כדי להראות את מה שיש למדינה להציע. סיבה מספר 5, כי פוליטיקה לא צריכה להיות אחד מהשיקולים שבגללו בוחרים את העיר המארחת. בסופו של דבר, מה שאנחנו רוצים שיהיה זה מופע טלוויזיוני מרהיב, שאנחנו מראה לאירופאים שאנחנו רוצים להרים פה אירוויזיון שחבל על הזמן שהם לא ראו כמותו, והסיבות היחידות שאנחנו צריכים לשקול זה איזה עיר יכולה לתת את התשתיות הכי טובות, איזה אולם ייראה הכי טוב על מרקע הטלוויזיה, מה ייתן את האירוויזיון המוצלח והמושקע ביותר, ופוליטיקה לא צריכה לשחק תפקיד. סיבה מספר 6, כי גם אם האירוויזיון יהיה בתל אביב, עדיין יהיה אפשר להראות את ירושלים, לציין אותה, להזכיר אותה, לתת לה כבוד, ולא צריך שהיא תהיה העיר המארחת בשביל לעשות את זה. סיבה מספר 7 ואחרונה, למה האירוויזיון יכול להיות לא רק בירושלים? כי רק לפני כמה שנים נדב גדג' הבטיח לאירופאים, Before I leave, let me show you Tel Aviv. אז אלה היו 7 סיבות שאני מצאתי למה האירוויזיון יכול להיות לא רק בירושלים. מה אתם חושבים? אני צודק? אני טועה? אולי תנסו לשכנע אותי? תכתבו לי איפה אתם חושבים שאירוויזיון 2019 צריך להתארח. וזהו, אני פה אמשיך בטיול בארצות הברית. תכף אני אחזור ארצה, עד אז אולי אנחנו כבר נדע איפה אירוויזיון 2019 יתארח.
ותעשו לי לייק ותעשו סאבסקרייב וביי.